שולט. בעברית, חמין. האם, אם כן, זה פורסם באלון של שבת, וישמע משה. יש כאלה כמה 50 אלונים חרדים, אני אשים על הדימה. שאלה, רב זושה, כמובן, אי אפשר לומר רב יעקב, זה לא שם עברי. זושה, זה שם עברי. כן, רב זושה, היה אורח אצל חברו, הגישו את השול, אמר בהתפעלות, שולנט כל כך מיוחד, מעולם לא טעמתי כמותו. מה הסוד שלכם? מה אתם מכניסים בפנים שעושה את השולנט כל כך טוב? אמר לו, אני מוכן לענות לך, אבל בשבת אסור. אני אגיד לך ביום חול. בשבת אסור משום ודבר דבר. אז הלכו ושאלו גדולי ישראל, האם זה מותר או לא. והגדר של ודבר דבר, הוא שאסור לומר בשבת, אני אעשה מחר את זה. אם זה דבר שאסור בשבת. אני מחר אתקן את הדלת, אסור לומר. אני מחר אסע לתל אביב, אסור לומר. אבל מותר לומר, מחר אלמד בבא קמא, או מחר אהיה בתל אביב. כי מותר להיות בשבת בתל אביב. אסור לנסוע, אבל מותר להיות. ואסור לומר, מותר לומר, מחר אוכל צ'ול. אבל אסור לומר, מחר אכין צ'ול. לכן, זאת השאלה. האם יש בזה משום ודבר דבר? כי למה הוא שואל אותו? כדי להכין. מתי הוא יכין? ביום חול. אז יש גדולים שאמרו, מותר לומר לו את ההרכב, אבל אסור לומר לו דרך ההכנה. מבשלים, מתגנים, אחוזים, זמן. כי בזה יש משום ודבר דבר. אבל לומר לו מה ההרכב, אין בעיה. שיתאבט. גם זה אסור. זה נכון, שאם אתה לא מוסר לו שיטת ההכנה, הוא לא יכול לגמרי להכין, אבל בכל זאת, זה חלק מדבר דבר. שיטה ג', הכל מותר. כי הוא לא שאל אותו כאשר כוונתו להכין בעצמו. אלא הוא שאל אותו כדי להחמיא. לכן שלוש שיטה. הכל אסור, הכל מותר, שיטת ביניים, רשימת המרכיבים מותרת, דרך ההכנה אסורה. אבל גם לשיטה השלישית, שהכל מותר, הוא מודה שאסור לעיין בשבת בספרי בישול. כי ספרי בישול נופל הטיעון שזה כדי להחמיא. הוא מסתכל בספר בישול כדי לבשל. לכן גם ספר בישול
הוא מוקצה. כי שימושו ביום חול, ואין לו שימוש בשבת. ויש אוסרים אותו משום שטרי הדיוטות. מה זה שטרי הדיוטות? אני יודע, כל מיני קבלות, כל מיני חשבונות. גזרה שמה יתקן. יוסיף פה, יתקן פה, גזרה. למשל רשימה. רשימת שמירה. אסור לקרוא בשבת. כי רגילים למחוק להוסיף. או רשימת אורחים. או רשימת מנות. מנה ראשונה, מנה שנייה. אז יש פתרון לדבר הזה. זה סוגריים. לשים בסקית ניילון סגורה. רשימת שמירה, רשימת מטלות. אז אי אפשר לתקן. שבת, אני שוכח באיזו שעה אני צריך לתת שיעור, באיזו שעה השיעור זה, זה משתנה כל שבת, באיזו שעה להפסיק את השיעור, באיזו שעה מנחה. אז יש לי פתק קטן ומעטפת ניילון קטנה. אין בזה משום שטרי דיוטות. אבל, כן, כבר יש לו שאלות. אתה אומר, אם הוא חושב במחשבה, נכון, הרהורים מותרים. מותר להרהר. חומרה לא להרהר, נכון? סיפור מהגמרא, אחד ראה גדר, נפל חלק, חשב צריך לתקן, החמיר לא תיקן. אבל זה חומרה. אבל פה, ספר בישול זה יותר בעיה. זה לא רק הרהור, הוא לוקח את הספר, הוא פותח, הוא קורא. זה יותר חמור מהרהור. במיוחד אם אנחנו מחליטים שהוא מוקצה. אבל בסוף, כן. מה עושים? משנים את הרשימה. נכון, זה ידוע. מה פרשמו עושים? יכול לי? אמרתי, ניילון. תראה, צבא זה פיקוח נפש, זה לא... אפשר אפילו לשמור בשבת. יש מקילים אפילו ללחם בשבת. בסדר. חתכי לניילון. אלא, כן. מה? בשירותים יש? ספרי חול, זה דין אחר. זה לא, זה ספרי חול להתעניינות, להשכלה. זה לא ספרי חול שמדריכים אותך מה לעשות. אז זה מחלוקת אחרת. בסימן ש"ז, מותר ללמוד חול בשבת או אסור? מחלוקת רמב״ם, רמב״ן, חידה, מי אוסר ומי מתיר? תהיתם, הרמב״ם אוסר והרמב״ן מתיר. ידעתי שרציתם לומר. הלכה כרמב״ן שמותר. מחמירים? לא, כרמב״ם. אבל מן הדין מותר לקרוא ספרי חול בשבת. אבל פה זה משהו אחר. אני קורא, לא יודע מה, פצצה גרעינית. אני לא מתכונן לעשות. אבל, כן. הוא מומחה בספרי בישול. אם יש מתכונים גם מותרים, אז מותר. זאת אומרת, זו השאלה. לספר יש דפים מותרים ויש דפים אסורים. אז זה בסדר. בסיס לדבר מותר, דבר אסור. זה המחלוקת על העיתון, שיש בעיתון מאמרים מסחריים, או מודעות מסחריות אסור, יש מאמרים. אז יש שאסרו, יש שהתירו, למעשה מתירים. טוב, נחזור לענייננו. אם כן,
ספרי בישול הוא אוסר, אבל בסוף יש שמתירים. כן, למה המתיר מתיר? כי זה לחמי. ויש לו עוד יותר. כי זה מצווה. מותר לדבר דבר אם זה מצווה. כן, יש לו שאלה. טוב, אם משתמשים בספר בישול, להראות לילדים שיהיה. טוב. אבל הוא מתיר מצד נוסף, חוץ מלחמי, אלא זה צורך מצווה. וצורך מצווה מותר הדבר דבר. למשל, איך עושים ציצית? תראה, אתה מסובב, מסובב, וקושר, מסובב. אסור בשבת, אבל זה מצווה. ולכין שום, זה מצווה. כן, מצווה, מצווה. את אשר תבשלו, תבשלו, אשר תופו, תופו, אשר תבשלו, תבשלו. בגמרא שבת, נכון? רב אחד היה מבקיע את העצים, רב אחד היה מוציא את הדברים, רב אחד היה עושה זה, עושה זה. נפסק ברמב״ם בשולחן ערוך, שיהיה לו חלק. אם כן, זה מצווה. להכין לשבת. שולט. כן. אפשר לקבל מסכת שבת, בסוף יש ברזה, על הריף, סוף פרק קירה. יש פה ריף קטן. יש הריף המפורסם, בסוף פרק קירה, הוא מביא המאור הקטן. המאור קטן, גנבו. זה, לא, זה בסוף, אולי בסוף פרק, במה תומנים. בסוף במה תומנים. לא, זה לא בסוף במה תומנים. אולי זה בסוף... איפה המאור הקטן הזה? מה? איך? תת זין עמוד ב. או. תקנת רבותינו היא לנהג את השבת. זה באמצע פרק קירה. בחמין. וכל מי שאינו אוכל חמין צריך בדיקה אחריו אם הוא מין. כי הקראים הסבירו, לא תבשלו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, גם אם אני מדליק לפני שבת, אסור שזה ידלוק בשבת. אז הם אוכלים קר. אם כן, כל מי שאינו אוכל חמין, צריך בדיקה אחריו אם הוא מין, ואם מת, יתעסקו בו עממין, ולהזמין. ולבשל ולהתמין, ולענג את השבת ולהשמין, הוא המאמין, וזוכה לקץ הימין. רואים זה, איך קוראים לזה? מתחשב, מבין. אם כן, אם זה לצורך מצווה, מותר. אבל הוא צריך לומר שזה לכבוד שבת. אני שואל אותך, איך עושים חמין? וזה כדי להכין חמין לשבת. אז יש היתר נוסף. כן? הוא אומר, הוא חייב לומר. הוא ששואל, אז השני צריך לומר.
אני אענה לך אם זה לשבת. אחר כך הוא מספר גם סיפור, הרב זילברשטיין, על אדם אחד, ירא שמיים, היה לו סוד כמוס בהכנת עוגה, מיוחדת, שאיש לא ידע להכינה לזולתו. וקודם אותו, הוא ציווה לכתוב את המתכון על המצבה שלו, כדי שכל מי שרוצה, יוכל להתיק משם. כך עשו. לאחר זמן בנו חזר בתשובה, ואמר לרב, מה זה, ביזיון, אני רוצה להחליף. אמר לו, לא, זה רצונו, אסור לך להחליף, אבל אתה יכול להוסיף מילים, עוגה מיוחדת לכבוד שבת קודש. וזה מחליש את הביזיון. אבל האמת היא, מי אמר את זה? הרב חיים קניבסקי, בחיוך, איך אפשר לדבר על כאלו דברים בטלים בשבת? זה דברים בטלים, הרכב התשול, כתוב בשולחן ערוך, שין זין, א', אסור לדבר דברים בטלים בשבת, גם ביום חול, אבל בשבת זה יותר חמור. תוספות מביא ירושלמי, אם הסכנה הייתה לא לרבי שמעון בר יוחאי, ובשבת הייתה מדברת הרבה, אמר לה, אמא, שבת, שבת לא לדבר דברים בטלים. מה, הוא צודק, מה זה? שלא לדבר על הרמב״ם במורה נבוכים. אומר, ודאי שמותר לאכול, אבל לדבר על אוכל, זה מגעיל לדבר על אוכל. הוא אומר, משל, אנשים שמדברים על אוכל, זה כמו אנשים שיושבים בבית שימוש קבוצתי, ומחליפים חוויות על מה שקורה להם שם. יש לך שלשול, חצי שלשול, אתה לא נורמלי. אומר, זה יותר גרוע. כי לגבי שירותים, אסור להתאפק, בל תשקצו. אבל אוכל אפשר להתאפק. יש לו עוד משל. יש מזבלה עירונית של צועה, וצריך להעביר אותה למקום אחר. אז מה עושים? ממלאים דליים, רצים מסביב לעיר. ואחד לוקח את הדליים, עובר באמצע עיר, פוגש חברים, הנה, תראה מה יש לי פה, ותראה. וזה טירוף. ודאי צריך לאכול. אבל כל הדברת הזאת, וכל ספרי, הספרים הכי נמכרים, ספרי בישול. אם אתה רוצה שהספרים שלך ימכרו, ספרי בישול. ובאמצע תכניס פסוקים, גמרות וזה. ויש טיולי מסעדות. מסעדה הזאת זה טעם יפני, זה טעם סיני, זה יפני אשכנזי, זה יפני ספרדי. אנשים מטורפים. יותר מ-50% מילדי מדינת ישראל סובלים מהשמנת יתר. וזה מסוכן. עוד קצת זמן יש 70%. זה הגורם הראשי למחלות, השמנת יתר. זה מפרינה בריאותית. לכן באמת, זה לא נושא לדבר. לדבר, מפרינה הלכתית, זה בסדר. אבל מה הוא שואל, מה יש בפנים? זה לא נושאים. כנראה שזה דברים בטלים, הדברים. טוב, תיאבון בכל זאת.